איתן סטיבה, שלום. בוקר טוב, בוקר טוב. טוב, ההכרזה הזאת בעצם של קרן רמון ומשרד המדע והטכנולוגיה הופכת הכל לכמעט מעשי. מה מדע ההתרגשות כרגע היום? התרגשות עצומה, כי באמת עבדנו בערך חצי שנה למיין, לדבר עם מדענים, עם אקדמיות, עם בתי חולים, עם כל היזמים הצעירים שרצו להשתתף, שרוצים להשתתף במשימה. לא כולם יכולים, אבל הרבה כן. יש בערך מעל 40 ניסויים שהיום יוצגו וימשיכו את הדרך עד לשיגור לתחנת החלל, יחד איתי. טוב, תכף נדבר על הניסויים האלה ועל מה בדיוק הולכים לבדוק, מה אתה הולך לבדוק שם, אבל עוד קודם אנחנו כבר כמה חודשים טובים אחרי ההכרזה, והולכים ומתקרבים לתחילת 2022, מועד בעצם השיגור. איך נראות ההכנות בימים הללו, נכון. בחודשים האחרונים? החודשים האחרונים ועד אוקטובר אני בארץ ועושה את ההכנות בעיקר עם, עם המדענים, ועם הילדים ששולחים איתי ניסויים, ועם בתי הספר והמורים שמכינים תוכניות חינוכיות שאני אבצע שם, שאני מתכנן לבצע שם בחלל. ומאוקטובר אני אסע למרכז האימונים של נאסא, יתאמן שם ובמתקנים של הרוסים ושל היפנים והאירופאים, כדי להכיר את תחנת החלל מקרוב. והכל לקראת תחילת 2022 שבו יהיה השיגור. יש כבר מועד יותר רשמי, יותר ודאי, או שכרגע אנחנו מדברים פשוט על תחילת 2022? רגע. המועד עוד לא נסגר, כי החללית שאני טס בה יצא לדרך לפני שבועיים. היא נמצאת כרגע בתחנת החלל, וכשהיא תחזור ידעו לתת תאריך מדויק מתי תהיה מוכנה לשיגור שני או שלישי שלה. כן, טוב, אתה כבר עם הפנים לאוקטובר, ששם אתה אומר תתחיל להכיר את תחנת החלל. מה מד הלחץ שלך לקראת? עולה, לאט לאט. הלחץ הגדול יהיה בספירה בקאונטדאון. 10, 9, שם יתחיל באמת ההתרגשות המטורפת. כן, טוב, אני מניחה שקשה להתרגל עדיין לתואר, או שקל, תתקן אותי אם אני טועה, לתואר האסטרונאוט הישראלי השני. איזו תגובות אתה מקבל מאז ההכרזה? אפשר יהיה לתת לי את התואר הזה כשנחזור, כשאני אחזור מהמשימה. איזו תגובות אתה מקבל? תגובות של מצטרפות, משרד המדע והטכנולוגיה, משרד החינוך, משרד הבריאות, כולם שותפים למשימה הזאת. סוכנות החלל, מעל 300 גופים חינוכיים, ציבוריים, רוצים להשתתף. כן. אני פוגש ילדים ובתי ספר, ובאמת כולם רוצים לקחת חלק בתוכנית החלל הזאת. כן. כי החלל מעורר איזושהי השראה, מפתח את הדמיון, יוצר איזה... יוצר חלומות אצל אנשים שהם מה קורה מחוץ לאזור המוגן שלנו, מחוץ לכדור הארץ. ללא ספק. בוא נדבר ברשותך גם על החלק הקצת פחות חיובי של התגובות שקיבלת, ועל כל מיני כמובן ביקורות שהועלו. בהתייחס לתואר שלך, העובדה שאתה לא אסטרונאוט, העובדה שקנית במיליונים, עשרות מיליונים רבים של דולרים את הכרטיס הזה, איך אתה מתמודד עם הביקורת הזאת בעצם? יש לך תשובה יותר טובה עכשיו מאשר אז? ההובלה של תוכניות החלל בעולם היום זה המגזר הפרטי. תראי את אילון מאסק שלקח לידיו את השיגורים של האנשים מארצות הברית ובכלל תחנת החלל, ובשבוע שעבר הוא זכה במכרז להטיס את האסטרונאוטים של נאסא ושל סוכנויות אחרות לירח. הוא מוביל את ההפרטה הזאת של תעשיית החלל וחקר החלל, וככל שיותר אנשים פרטיים יהיו מעורבים, הסקטור יתפתח יותר, יהיה מקום להרבה מעבר לבקשות, דרישות, תוכניות של ממשלות וארגונים ממשלתיים, והתחום מתפתח, המחירים ירדו,
וזה יהיה הרבה יותר נגיש לכל מי שירצה. אתה אומר שדווקא הכסף הפרטי של אותם אנשים שרוצים להשקיע בחלל ולא בדברים אחרים, זה משהו שיכול לפתח אפילו את התחום הזה כאן בארץ, לתת השראה לילדים? ממש ככה, ממש ככה, כי המדענים והחוקרים שאני לוקח איתי את הניסויים שלהם, היו צריכים לחכות שנים ולשלם עלויות מטורפות בשביל להגיע ל-proof of concept, להוכחת ביצועים של הניסויים שלהם, של הטכנולוגיות שלהם, ואולי זה לא היה קורה בכלל, לא היה מתאפשר. אני מאוד מאמין בהתפתחות ובהשתתפות של יותר ויותר גופים בחקר החלל, גם בישראל. טוב, בוא נדבר על ההתרגשות והלחץ לקראת הספירה לאחור, כמו שאמרת. איך מגיבים במשפחה, לחוצים, או שדווקא שמחים, מפרגנים ואין לחץ? מפרגנים, כמובן שיש התרגשות. חלק גדול מהמשפחה היו מתחלפים איתי, תומכים בי, גם חברים קרובים תומכים ומעודדים אותי להמשיך במסע המיוחד הזה. מה תיקח איתך לשם, אתה כבר יודע? יש רעיונות, יש רשימה, אבל אם יש לך המלצות, אני אשמח לקחת את זה בחשבון. טוב, אנחנו פותחים את זה לתגובות שלנו ברשתות החברתיות ובטוקבקים שיגיבו. דבר אחד שלא תשאיר על הקרקע? אני אשתף אותך כשיגיע הרגע. אתה אומר, זה עדיין תחת אמברגו, הדבר הזה. אישי, כן, אישי. אוקיי, טוב, אנחנו נחכה לדבר הסמלי הזה שתיקח איתך, אלוף משנה במילואים, איתן סטיבה, תודה על הדברים, בהצלחה. תודה לך, תודה. יום טוב.